זה כלל. תודה. אתה אבקש תגיש לי את זה בכתב. זה חייב להיות בכתב. ישיב סגן שר הביטחון, הרב אלי בן דן. חבר הכנסת אלי בן דן. אדוני היושב ראש, חברי חברי הכנסת, לא אפתיע אתכם, אבל הממשלה החליטה להתנגד להצעת החוק של חבר הכנסת עמיר פרץ. אתה לא מופתע. יפה. אז אני לא רוצה להשתמש בנימוק הטכני הפשוט, שרק לפני שנה שונה החוק, אפילו התקנות עוד לא הותקנו לחוק הזה. החוק שונה, הכנסת ישראל שקיבלה אותו, שונה, הוא שונה במעט ביחס לבסיס שהתקבל בממשלה הקודמת, ואפילו התקנות עדיין לא התקנו, ואין עוד תקנות ואתה כבר רוצה לשנות את החוק שהוא עוד לא נבחן, עוד לא נבדק, עוד לא, אז זה הנימוק הפשוט. אבל בוא, חבר הכנסת, באמת, אני אומר דברים שלא כתובים לי. אתה יודע היטב, ואני אומר את זה לכנסת כולה, הציבור הדתי-לאומי, אתה יודע מה אחוז ההתגייסות ממנו מבוגרי החינוך הממלכתי-דתי? אני אומר לך, 99%, רק אחוז אחד. אחוז אחד. סליחה. חבר הכנסת פרץ, אתה רוצה שאני אספר לך על ציבורים אחרים? אתה יודע היטב. אז על מי אתה מתנפל? על הציבור שמתגייס הכי הרבה במדינת ישראל. אין ציבור כמוהו. אין ציבור כמוהו שתורם. אין ציבור כמוהו שנמצא שנים רבות בצבא. אין. אני אומר לך, אין. אני, כן, אין, אני אומר לך. זה לא נעים, אני יודע. אין. אין להם. חבר הכנסת. אין. רבותיי, רבותיי. לא נעים לכם לשמוע אולי, אבל כדאי שתקשיבו. אין. גם אנחנו נגיד לך. בוא נראה אותך. אל תטיף לי, אני לא שירתי פחות ממי שאתה מייצג פה. אני לא יודע מה שירתת, ואני לא מדבר עליך. לא שירתתי פחות איך. אתה יכול להגיד ש... סליחה, אני הייתי נתונים מעטה, לא לך. ואני אומר לך, לא, גם זה לא נכון, אתה טועה לגמרי, ממש טועה לגמרי. אז אני אומר לך, תקשיב טוב. ואני אומר לך את זה בתור יושב-ראש ועדת המשנה. אז אני, גם אני לא אומר לך. תקשיב לנתונים. הנתונים הם ש-15% בלבד משרתים 17 חודש. כל השאר משרתים שירות מלא ויותר ממלא. אז דווקא לציבור הזה, זה מה שאתם רוצים לטפל? תסתכלו על התמונה הבינלאומית. חברת הכנסת. חברי הכנסת. חבל, תקשיבו. אולי זה לא נעים. חברת הכנסת שולי מועלם. חברת הכנסת שולי מועלם. אבל לי לא צועק, תראה מי שמפריע לי פה זה אחרים. אני מנסה. לא יודעים לומר פה שני משפטים ברצף. עם כל הכבוד אני אומר לך, באמת, לקחתם את המגזר הלא נכון. תתקנו בבקשה את כל המגזרים האחרים, את כל אלו שמתחמקים מגיוס. במגזר הזה יש את הרבה. חבר
הכנסת עומר בר-לב. הלוואי שכל מי שאיננו מתגייס יעשה את זה בחודש. הלוואי. אני אשמח וניתן לך את כל התמיכה שכל אלו שמתחמקים מגיוס ולא באים להתגייס שיעשו 17 חודש. הלוואי שזה יקרה. אני מסכים איתך, אבל מה זה קשור? מה? אתה הצבעת על ביטול השוויון בנגב. אני אגב מדבר על משהו אחר. תתייחסו בזה. אני כבר עוד לא אמרתי איזה תרומה הם נותנים למקום שבו הם נמצאים. יש היום שני ראשי עיר בוגרי ישיבות הסדר שהגיעו לעיר שלהם כתלמידי ישיבה ונשארו בישיבה, והיום הם ראש עיר בעיר. זה קשור, זה חלק מהחוסן הפנימי של מדינת ישראל. אז אני אענה לך, שאלת מה זה קשור, לפחות תקשיב לתשובה. אתה שואל, תקבל תשובה. זה חלק מהחוסן של מדינת ישראל, והתרומה שלהם היא באמת גדולה. אמרו לך פה 5 שנים, כי בחמש השנים האלו הם תורמים לסביבה, והם מוכנים להגיע לקריית שמונה ולמצפה רמון ולאילת. חברי הכנסת, ולדימונה ולאופקים ולשדרות ולכל מקום. חבר הכנסת עומר בר-לב, בבקשה, אני ממליץ לכם, בואו, יש הרבה מגזרים שאתה תקן אותם לפני שאתם נתיגו בהסדר, שהם באמת, הם באמת פאר לעם ישראל, פאר למדינת ישראל, קיבלו פרס ישראל, תרמו תרומה אדירה לביטחונה של ישראל, גם לביטחון הפיזי, גם לביטחון הרוחני וגם לחוזק של מדינת ישראל. ולכן אני קורא לכם לדחות את הצעת החוק הזאת. תודה לסגן שר הביטחון, חבר הכנסת אלי בן דהן. חבר הכנסת עמיר פרץ.